ואולי נתחיל עם איזושהי שאלה שהיא כללית משהו. בעצם ההתרשמות שלי היא שבחלק מההרצאות, חלק נכבד מההרצאות, האחריות העיקרית, המסע העיקרי, העשייה המתבקשת, ההבנה הפסיכולוגית הדרושה, הייתה מהכיוון של ההורים. והייתי רוצה שכל אחד מכם יאמר מנקודת המבט שלו, איך הוא רואה את תפקיד ההורים בהתמודדות עם הדושן. בבקשה, תתחילי את, אנחנו ננוע ככה באופן מסודר. טוב, שומעים, נכון? שומעים, כן. הדבר שאולי הכי חשוב להדגיש אותו, הוא שהבעיות עם הילדים שבעצם חולים בדושן, הן מאוד דומות לבעיות שאנחנו נתקלים בהן עם כל ילד אחר, אבל מוקצנות. אם אנחנו רואים הרבה פעמים הורים ששואלים את עצמם עד כמה לתת לילד להיות עצמאי, עד כמה לשים גבולות, עד כמה אני יכולה לדרוש מהילד, עד כמה בעצם לפנק, עד כמה לשחרר, לתת לו לצאת עם כולם לטייל, לתת את העצמאות הזו, השאלות מחריפות כשמדובר בילד עם דושן. כי בעצם החששות שלנו הרבה פעמים מגובים במציאות שהיא לא פשוטה. אנחנו באמת רוצים להיזהר, ומצד שני אסור לנו לתת או לחבל באפשרות של הילד לקבל את העצמאות שלו. אני חושבת שזו ההתמודדות אולי הכי קשה שאנחנו רואים כרגע אצל ההורים לילדים הצעירים. עם גיל ההתבגרות הדבר הזה מחריף, כשבעצם טבעי שילד ירצה לעשות דברים לבד, יקבל על עצמו את העצמאות שלו, והדילמה הזאת של איפה לשחרר, איפה להגביל, מה לדרוש, מחריפה. פן נוסף של אותו דבר זה בעצם העניין של האחים. קנאת אחים יש בכל משפחה. סליחה. קנאת אחים יש תמיד. ושוב, הנושא הזה יכול להחריף כשמדובר בילד שדורש תשומת לב מיוחדת, ולפחות הספרות המקצועית מדברת על החשיבות שבמתן תשומת לב מיוחדת בנושא המיוחד, זאת אומרת סביב המחלה, מה שהילד הזה צריך והאחים שלו לא צריכים הוא יקבל, אבל לא לתת תשומת לב מיוחדת בכל שאר תחומי החיים, במטרה לשמור על עד כמה שניתן יחסי החיים טובים, קשר של האחים עם המשפחה, עם ההורים, שיהיה קשר טוב. זה עוד רחב הרבה יותר, אבל זמננו קצר. תוחלת החיים תגדל, ובעצם אנחנו כאן דיברנו כל הזמן על רפואת ילדים. מה קורה כשזה יהפוך לרפואת מבוגרים? ראשית, אני חושב שאנחנו כבר עומדים בעידן הזה, ויש לנו לא מעט ילדים שהגיעו לגיל מבוגר. ממש לאכול. יש לא מעט ילדים שהגיעו לגיל מתקדם. אני חושב שיש מספר ענפים ברפואה שאנחנו עדים לכך. לדוגמה, מומי לב בילדים, שבהם היו עניינו של רופא הילדים או קרדיולוג ילדים, היום יש מקצוע של רופאי לב שמתעסקים במומי לב במבוגר. אני חושב שבהחלט זה משהו שילך ויגדל עם הזמן. אני חושב שפה האספקט השיקומי הוא הרבה יותר גדול. אני חושב שבהחלט כדאי שדוקטור בארי, כמייצגת של אלין, גם תענה ואולי גם תיקח את הצ'לנג' בהמשך. זה נכון, יורם. אנחנו באמת נמצאים כבר בעידן הזה. היום כבר לא מדברים על, באנגלית היו מדברים על childhood disabilities, היום מדברים על childhood onset disabilities, זאת אומרת נכויות שמתחילות בילדות.
ואנחנו רואים אוכלוסייה הולכת וגדלה של אנשים שברוך השם ובעזרת הטכנולוגיה ובעזרת מניעת של סיבוכים משניים, שזה מה שבדרך כלל היה קוטל נכים בשלבים שונים. אנחנו מגיעים לאוכלוסייה מאוד גדולה של נכים שצריכה להצטרף לעולם הבוגרים, וזה אכן עדיין מוטל לפתחנו למצוא את הפתרון לזה ולמצוא מי ייקח את השרביט הזה וינהל אותה מעלה. אנחנו באמת בבית חולים מלין לאוכלוסיות מאוד מסוימות, כולל מבוגרים עם מחלות שריר, כן נותנים מענה שאנחנו חושבים שעדיין אין לו מענה בשום מסגרת אחרת, למרות שזה מאוד בעייתי, כי אני רופאת ילדים, ומגיל מסוים ואילך הבעיות, למרות שיש גם נכות, הן בעיות של אדם מבוגר, החל מהבעיות הרגשיות והנפשיות, וחלה בעובדה שאנשים מתמודדים עם מחלות לב ובעיות של פוריות ובעיות של שונות ומשונות. ואני הייתי צריכה לאחרונה להביא אלינו לבית חולים יועצת של שיקום מבוגרים ומחלות כרוניות, לתת מענה לחולים שלנו עם מחלות שריר שמטופלים ומאושפזים אצלנו, כי לי אין תשובות בתור רופאת ילדים לנושא הזה. וזה שינוי מאוד גדול שקורה בכל תחומי הטיפול בנכויות. אם אנחנו מדברים על מחלת דיסאוטונומיה משפחתית למשל, זה גם תחום שזה קורה בו הרבה והכל. ואם אני מקשרת את זה חזרה לנושא של המשפחות וההורים, אחד הדברים הקשים ביותר להתמודד איתם זה הצורך בהבנה שצריך להעביר באיזשהו שלב את הבגרות הזו למטופל, ושהוא ייקח עליו את האחריות, כי אנחנו לא נהיה שם בשביל הילדים שלנו תמיד. והנושא הזה, שזה כל התחום שנקרא עוד פעם בלעז transition, לא נכנס עדיין בארץ כמו שצריך, וזה אתגר מאוד גדול שצריך להרים אותו. פיתוח של עצמאות, פיתוח של ההפרדה בין הורה לילד, בנייה של תוכנית חיים נפרדת, קידום לכיוון של זוגיות, של מציאת פתרונות תעסוקה ושל למלא את החיים. זה נושאים שהשיקום חייב להתעסק איתם. המשפחות יש להם חלק חשוב בבניית הדרך ובהתוויתה, אבל הן לא יכולות לשמש המשאב של המתבגר, או המתבגר עוד כן, אבל המבוגר הצעיר והמבוגר המבוגר. וכמו שאמרתם, יש לנו היום חולי מחלות ניוון שריר, כולל דושן, שמגיעים כבר לגילאים שבאמת הטקסטבוקים בכלל לא מדברים עליהם. ואצלנו בעלין חי וגדל אצלנו אדם שהוא לא דושן, הוא לימגדל, אבל הוא כבר בן 50 ומונשם כבר 20 ומשהו שנה, ועדיין, ועוד יותר מתמיד, מנהל בגאון את סביבתו ואת חייו. וזאת האוכלוסייה שאנחנו נמשיך לטפל בה גם בהמשך, ואנחנו חייבים למצוא לה פתרונות. אני לא יודעת אם זה רופא הילדים שימצאו לה פתרונות. אני חושבת שהרבה מאוד מהתשובות שניתנות היום בארץ לכל מיני מחלות ובעיות, הפתרון בא מהמשפחות וההורים. הרבה מאוד ארגונים הקימו דברים, הרבה מאוד התחלות נוצרו ביחד עם הארגונים, ואנחנו כממסדים רפואיים וכרופאים צריכים למצוא את שביל הזהב בין לעבוד איתכם ההורים בשותפות, לבין לשים את המקום המקצועי שלנו ולהגיד, אתם אולי ההורים של הילד הזה, אבל לנו יש את הידע היותר רחב, עם יותר מקרים, עם ההסתכלות היותר רחבה, שלפעמים הוא מקום שאנחנו נופלים בו ונכנסים להתנגשויות מול המשפחות. זה גם תחום שלא לומדים בבית ספר לרפואה וצריך להיכנס לתוכנית הלימודים שלנו. איך אנחנו בעצם יוצרים את הסביבה הטיפולית המשותפת לטובת המטופלים. גברת שכטר. תודה. אתם יודעים, כשיש מחלה שהיא מחלה יתומה והפתרונות שלה הם לא ברורים, ויש פנייה לרפואה אלטרנטיבית, לרפואה המשלימה, ושם יש שם גם אנשים רציניים, אבל יש גם אנשים שלמדו שבועיים בהתכתבות ומרפאים אנשים. השאלה שלי, עוד פעם, את כהורה נתקלת וכאם נתקלת ברפואה הזאת וטיפוח תקוות מהסוג הזה? שאלה מאוד, מבחינתי זאת שאלה מאוד שאלתית, כי אני במהות שלי אדם שאף פעם לא חושב לפנות לרפואה אלטרנטיבית. אצלי זה תמיד הדבר ממש הכי אחרון. וכשאני בדברים שלי דיברתי על צבי ציפורניים, שהוא היה אדם מדהים ומקסים, והוא נתן המון תקווה,
לחלק מאיתנו, כי אנחנו משפחה. יש בעל, יש אני, יש ילדים. אני לא הסכמתי כי בסדר, אבל הוא בשום שלב לא הרים ידיים ולא אמר את האמת. בואו נאמר כך. אחר כך היה לנו עוד ניסיון עם איזה מישהו בירושלים, איזה רב, שגם כן רקח איזה שן טיפות, ונתנו את הטיפות האלה בעדיקות רבה, אבל הוא היה מספיק הוגן אחרי תקופה מסוימת להגיד, תראו, אני את שלי עשיתי, יותר מזה אני לא יכול לעשות. אז מבחינתי הנושא של רפואה אלטרנטיבית הוא תמיד, אתה יודע, היא לא יזיק את זה. כן כדאי לנסות, היום יש התפתחות גם פה וגם שם, הכל יכול להועיל. אבל אני ברשותך מאוד רוצה להתייחס לשאלה הראשונה שלך. לא, בוודאי, בוודאי. לגבי ההורים. זה היה איזשהו okay. משהו שפתאום צץ okay. במוחי, איזה שדה רחב יש במקרה הזה דווקא לכיוון השרלטני, ואני אומר את זה כמי שכן מאמין ברפואה האחרת. כן. לגבי ההורים, מה שאני מאוד חשוב לי להדגיש, וזה נאמר, so to speak, הדגל שאני נושאת, וזה להורים לקחת אחריות על החיים שלהם ועל איכות החיים של ההורים. מאוד חשוב להדגיש שאנחנו כל כך, אנחנו פה באמת הורים לילדים, והילדים הם הדבר הכי חשוב בחיינו, זה ברור. אין פה שום שאלה, אבל אני חושבת שעל מנת להיות מסוגלים לתת את הטיפול המיטבי לילדים, אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו. זה בדיוק כמו שאתה יושב במטוס, וכשהדיילת מסבירה או הסרטון, קודם כל לשים את המסכה ואת הכל על ההורה ורק אחר כך לילד, כדי שאני אוכל לתת את הטיפול המרבי לילד הזה. הורים פשוט נקלעים למצוקות מאוד קשות, כי מצד אחד הם דורשים מעצמם יותר מדי, הם מאשימים את עצמם יותר מדי, הם נכנסים למקומות שהם בוודאי יכולים להיכנס אליהם, אבל יותר בקלות כאשר יש להם את החוסן הנפשי וכשהם מקבלים את העזרה. אני חושבת שמה שיפה היום זה שאפשר לקבל עזרה. בזמני, כשהילד שלי היה קטן, כמעט לא היה לי לאן לפנות בעזרה נפשית תומכת. מבחינה רפואית קיבלנו הכל, היה, מעולם לא הייתה לי תלונה. קיבלנו בכל מקום שהיינו, קיבלנו את הכי טוב שאפשר היה. אבל כשחיפשתי תמיכה נפשית, היה לי מאוד קשה למצוא אותה. והיום, מתוך החסר הזה שהיה לי באותה תקופה, אני מבינה שחייבים איכשהו להתמקד בהורים, וכשנעשה כל הורי שידאג לעצמו, קודם כל, להפוך את החיים שלו לחיים טובים. וכמו שאני אמרתי קודם, כך אני גם נותנת דוגמה לילד שלי על מה חשוב ומה לא חשוב. תודה רבה לך. אז בואו נסיים את הפאנל הקצרצר הזה. בשאלה אחת חשובה, בשאלה שלי תוכלי להתייחס למה שתרצי. כי אני פותח פה את השיח. אם הייתם רוצים לייעץ להורים שיושבים כאן, למשפחות שיושבות כאן, מה לקחת מהמפגש הזה? מה לקחת מהיום הזה? במה הייתם מציידים אותם? מיקרופון, בבקשה. אני חושבת בהמשך למה שיהודית אמרה, וזה גם מגובה מחקרית אגב, מראים שככל שהורים מקדימים להכניס את המחלה עד כמה שניתן להגיד לפרופורציות, במובן שהיא לא משתלטת על הכל, כך החיים וההתמודדות של הילד טובים יותר. אני רואה שיש שאלות, מה עושים? אני חושב מנקודת מבטי עכשיו יותר טוב? אני חושב מנקודת מבטי לומר, אני חושב שלמדנו היום הרבה על החשיבות של הטיפול היומיומי והכרוני במחלה. אני השתדלתי מבחינתי לתת את, אני חושב, את הבשורות הטובות שמראות שיש עתיד ויש עבור מה להיאבק. ואני חושב שבאמת נכון שכל אחד באמת ידאג לעצמו לעשות, להשתמש בכל אותם שירותים שקמו לאחרונה, בעזרת צעדים קטנים, בעזרתכם, על מנת לאפשר באמת עתיד יותר טוב לילדים. אני חושבת שבאמת המקום הנכון להתייחס זה להמשיך לחפש מענה תרופתי, מחקרי, כאילו כל יום הוא יום חשוב בנושא הזה, אבל לא לשכוח
שהילד חי את היום יום שלו, וכל יום לא צריך להיות בהמתנה לאיזשהו פתרון או נס. אסור לחכות לזה, צריך לעבוד על זה, אבל להמשיך לאפשר לילד ילדות. החוויה של הילדות היא קריטית לעיצובו של עולם המבוגר. אני מצטערת שאני נכנסת כאן דווקא לתחומים שהם לא רפואיים, אולי גרדה, אבל שם זה השיקום. אתם שם בשביל לתת לילד חוויית ילדות, תעשו מה שאתם יכולים בצד של לתמוך בו, תחזקו את עצמכם מול כל הבירוקרטיה, מול כל הקופות, ביחד אתם כוח, ביחד אתם יכולים להשיג יותר. אל תנסו לרוץ לפתרונות קסם. אני יודעת שדליק פה, אני יודעת שיש לך לב חם להרבה דברים מחוץ, אבל אני לא מסכימה עם זה שדברים לא יכולים להזיק. אנחנו כבר ראינו מקרים של ילדים שלקחו כל מיני תרופות, שרקחו להם כל מיני אנשים שאתם לא יודעים מה שמים שם, ובסוף הסתבר שזה יהיו מינונים מטורפים של סטרואידים או של תמצית בלוטת טריס של שור, וילדים, תיזהרו, תיזהרו. תלכו לכל דבר שלא מכניסים חומרים שאתם... אל תכניסו לגוף של ילד שום חומר שלא חקרתם אותו. זה הנושא. ותמשיכו להיות לילדים שלכם הורים. לא רופאים, לא מטפלים, הורים. מה שאני לוקחת מהיום הזה, קודם כל, אני נפעמת דוחח העבודה של העמותה הזאת של צעדים קטנים. אני מוכרחה להגיד לכם, אתם מדהימים, עשיתם חוויה יוצאת דופן, ואני כל כך גאה ושמחה על הזכות שנפלה לי להיות חלק כלשהו בעשייה הזאת. להורים, קטונתי מלומר משהו, קטונתי, ממש קטונתי. אנחנו כולנו נמצאים במצב לגמרי לא פשוט, לא בחרנו, לא רצינו, קשה לנו, אבל אנחנו, ההורים, אנחנו אלופים בלעשות לימונדה מהלימון הזה, ולנסות ולהמשיך ביום יום שלנו, לנסות להיות רגילים. אנחנו אנשים רגילים שקרה לנו איזשהו דבר רע מאוד, אבל אנחנו אנשים רגילים כמו כולם. לא להרגיש שאנחנו שונים או שמשהו בנו אחר או לא טוב. אתם כולכם אנשים טובים, גם אני אישה טובה, לכולנו קרו הדברים האלה. אני מאחלת לכם רק הרבה כוח והרבה תעצומות נפש. אנחנו ממש בסוף, יש שאלה שאי אפשר להתאפק, אני אשמע אותה.
מה שמך? אפרת. אם לרגע לפחות אני בפאנל הובנתי אחרת, אז אני חוזר ומדגיש. קוראים הרפואה אלטרנטיבית, הרפואה אלטרנטיבית, אבל זו בעצם הרפואה המקורית, הרפואה הקונבנציונלית, היא בעצם הרפואה החדשה, אבל יש בתוך הסיפור הזה, ואין מי שמכיר את הרפואה האלטרנטיבית יותר ממני, יש סדרה של אנשים מסוכנים, ויש שרלטנים, ויש מטפלים מופלאים, וצריך לחקור ולבדוק היטב, כמו שנאמר לנו כאן, בידי מי אנחנו נותנים את הילדים, כי לרפואה קונבנציונלית יש איזה מבחני בסיס, של לימודים, של הכשרה, של תיעוד, של זה חסר. שנייה רגע, לא, אני אומר, מבחני הבסיס כרגע, יש עכשיו איזה תקנון, אבל כרגע ברפואה אלטרנטיבית הם לא קיימים. כן, פרופסור ניבו. אנחנו מוכנים לשמוע ומאוד מצפים לפתרונות ברמות שונות, וגם חלק מאותם תרופות טבעיות אנחנו מנסים לבדוק במחקרים. אנחנו מאוד מקווים שבאמת לא טיפלו לאותם מצבים של אותם שרלטנים, ויש פה גם בקהל אנשים שנפלו ושילמו כספים רבים עבור דברים שאין להם אחיזה במציאות. אנחנו מוכנים גם לתת את השירות הייעוצי וכל מי שיש לו איזשהו טיפול שמצריך בדיקה, אני מוכן, תשלחו, ואנחנו ניתן לפחות את חוות דעתנו, האם יש בזה משהו, או לפחות האם לא מזיק. רק שאלה אחרונה, עכשיו. רגע, יש פה גברת בפניך, אתה יודע מה, כך זה קדימה. בבקשה. שלום, שמי קמיל סימא מכפר מגר. אני בן אדם חולה מחלת ניוון שרירים כבר כמה שנים. אני במשך משנת 2002 עד עכשיו אני עושה טיפולים של הידרותרפיה ופיזיותרפיה וריפוי בעיסוק ביד ביד, והרבה הטיפולים עוזרים לי, מאוד מאוד עוזרים לי. בערך בשנתיים האחרונות, בשנת 2010-2011, הקופת חולים לא נותנים לי טיפולים יותר. שואל אותם למה, ושמתי עורך דין לזה, כל הזמן אומרים, נתנו לך את הטיפולים בגלל שזה משמר, לא משקם. ואני בשנת 2002 לוקח טיפולים, ויש לי מחלה כבר משנת 93, יש לי מחלת ניוון שרירים. איך הקופה נותנת לי משנת 2002 עד 2010 כל חודש כמעט 20 טיפולים של פיזיותרפיה והידרותרפיה לעשות במשך שנתיים אחרונים, טוענים שזה משמר לא משקם. ועוד דבר אחד, שבן אדם, כל בן אדם שיש לו בעיה אפילו סתם יכול לקבל 12 טיפולים בקופת חולים, מטעם קופת חולים, הידרותרפיה ופיזיותרפיה. בן אדם שהוא נכה, שהוא יושב 24 שעות, לא מקבל אפילו חוץ מ-12 טיפולים. ויש לי שאלה אחרונה ואחרונה, אני רוצה להגיד בן אדם, אני כמוני 24 שעות או על המיטה או על הכיסא, אני לא זז, איך אני לא יכול לעשות טיפולים? אם אני לא זז חוץ מהטיפולים, מה אני יכול לעשות? תראה, אין ספק, תקשיב, אין ספק, רק תשיבו את המיקרופון, אין ספק שאתה צודק בכל מה שאתה אומר. אני מציע, בענייני זכויות, היה פה מיקי והעמותה שלו והתמיכה המשפטית, ואני מציע שתברר את זה שם. חברים, אנחנו ממש חייבים לסיים את הפאנל, כי יש לנו שיחה, אלא אם מישהו מרגיש שזו שיחה שאי אפשר בלעדיה, בבקשה. מה? בבקשה, תשאל. כנס אורגן בצורה מדהימה, אני גם פעיל בעמותה אחרת ועושים פה עבודת קודש באמת, אבל אני חושב שזה גם החיסרון של המפגש הזה, רואים אותו מיד על פניו. חסר פה צלע אחת במשולש. יש פה את הצלע של ההורים, יש פה את הצלע של אנשי המקצוע, אבל אין את הצלע של המדינה. אני חושב שהדוגמה שהייתה פה הבוקר של הבן אדם עמית, לא זוכר משמו, ראש מנהל הבריאות, מוטב שגם מתוכן דבריו וגם משך דבריו, מוטב שלא היה בא. כי המדינה, לפחות אני בכלל בתחושה שלי, השאירה פה וקום. לוקום הזה נכנסים ארגונים שלא מתוקצבים על ידי המדינה ולא מטופלים. כל הבעיות שנאמרו פה, אני כבר 18 שנה בתחום, לא מטופלות.
אני חושב שזה הבעיה העיקרית שלנו. הרופאים התקדמו בקצב שלהם לפי הסטנדרטים והפרוטוקולים. אנחנו ניתן את המעטפת של המשפחה, אבל חסר לנו את ההשלמה. קופות החולים עובדות לפי החוק שהמדינה נותנת, ולכן אני אומר, הבעיה היא במדינה, היא לא בקופת חולים X או Y. כל מילה, כל מילה בסדר. והדברים האלה, אני חושב שזה, הם לא באים לשום פעילות כזאת, הם לא חושבים שזה נכון, ואני אומר לך, גם המגעים עם הגופים המדינתיים, אתה מרגיש שאין התייחסות. זה לא קשור לזה שזה מחלה יתומה, ולא כל דבר זה כסף דרך אגב. וזה, אני חושב, הבעיה העיקרית שלנו במדינה. מעניין אותי לדעת האם האנשים שיושבים בפאנל מרגישים גם ככה, שהם באים למדינה בבקשות, למחקרים או לדברים אחרים, האם מרגישים מה שההורים מרגישים. זה לדעתי הנושא העיקרי פה, ואני מוקיר מאוד את העבודה שכל האנשים פה עושים. אתה יודע, מתוך סקרנות, למרות קוצר הזמן, אם מישהו רוצה להשיב על זה, מהניסיון שלי, גם הם פוחדים ממשרד הבריאות, אבל כי שם מקור התקציבים, אבל אתה צודק ב-100%, זה היה מתסכל, השיח שהיה פה איתו היה מתסכל, נדבקתי לדבר אחד שהוא היה אבסורדי של כל שלושה חודשים, אישור על פיזיותרפיה, איפה נשמע דבר, זה פשוט לא יאומן, זה פשוט לא יאומן. מישהו רוצה להתייחס לתפקידה של המדינה כאן? זה, בוא נאמר, תפקיד קשה בפורום הזה. המדינה, זה לא רק המדינה. המדינה, אנחנו עומדים בכל הזמן במאבק אל מול קופות החולים, אל מול האישורים, אל מול המדינה. יאמר לזכותם של קופות החולים שבחלקם יש להם בעיות אמיתיות. הבעיות התקציביות עומדות לפתחם. אני רואה את זה גם מבחינת בית החולים. גם בית החולים עומד בבעיות תקציביות קשות. אין ספק שיש פה אי צדק מאוד משמעותי. אין ספק שילד שיש לו מחלה כמו דושן לא צריך כל פעם לקבל אישור מחדש, היה צריך להיות משהו שהוא אישור קבוע. אנחנו כמיטב יכולתנו נלחמים בנושא של כתיבת אישורים ולתת את המקסימום האפשרי. דווקא נאמר משפט אחד לזכותו של ארנון אפק שהיה פה, שבעקבות מה שהוא אמר, הוא בא ואמר, תשמע, אני מעביר את זה כבר לפרופסור אשר אורנוי, שהוא ממונה במשרד הבריאות, להקים ועדה בשאלה הספציפית הזאת. אז יכול להיות שגם בזה הרווחנו משהו. תודה. לצערנו, אנחנו צריכים להודות לחברי הפאנל הנכבדים, שכבר כל אחד מהם נשא פה דברים חשובים מעין כמותם. בוא ניפרד מהם מחיאות כפיים. תודה רבה.